זהו, אתם יכולים לדבר, אתם יכולים לצחוק, אתם... מה יש לך להגיד? זה וידאו, זה סרט. הלו. בוא, בוא. אני בלי חזאים ובלי כנפיים. בלי כלום. למה, את, מה את התחפשת? קלה. קלה ואת את לפרפר. למה הוא התחפש? למה התחפשת? שלום. הנה, הם צילמו אותנו. אבא, לא צילמו אתכם? לא, מי צילם אותנו? אני. אני צילמתי. אין בעיה. אני צילמתי בווידאו, כי אני לא מצלם.